אני יהודי. כששואל את עצמי מי אני קצת ספרדי, קצת אשכנזי, קצת ישראלי, טיפ-טיפה גלותי. אני אולי דתי ואולי חילוני, אבל ביני לביני אני יהודי, וזה ייחודי. לא טוב יותר מהאחר, לא רע יותר, פשוט יהודי. לפעמים חייל, לפעמים תלמיד, יש לי המון עבר וגם רואה עתיד. לפעמים מתנגד ולפעמים חסיד, אולי גשמי אולי רוחני, אבל תמיד תמיד אני יהודי, וזה יהודי. לא רע יותר, לא טוב יותר, טיפה אחר, פשוט יהודי. פתאום חזרתי מרחוק, שנוכל להיות כאן ביחד, שיהיה לי בטוח שזו מצחוק, שנוכל לחיות בנחת ללא פחד, כי אני יהודי, זה ייחודי. לא טוב יותר מהאחר, לא רע יותר, פשוט שום דבר לא יצליח לשבור אותי אחי, הנשמה שלי חלק מאור עליון נצחי לתקן את העולם, זוהי מהותי, נולדתי ככה, אני יהודי. יהודי כמו בשאר הדתות, יש לי חגים, שבתות, מנהגים ומצוות, מזל טוב. למרות שכל אחד בטוח בצדקתו, בסוף כולנו יהודים לפני כיסא כבודו. אני מאוד בוחר משנאת חינם, אוהב את עצמי ואוהב את העם, הייתי פה ושם ובכל העולם, יש לי שתי דעות, דעה שנשאר וגם דעה שלישית, כי אני יהודי, וזה ייחודי. לא רע יותר, לא טוב יותר, טיפה אחר, פשוט יהודי. Shalom a todos ustedes. Ustedes han visto la alegría que hay en este video. Los morim que actúan en este video son algunos de los integrantes que enseñan en el Talmud Torah Monte Sinai. Lo principal es estudiar con alegría. Te invitamos a estudiar al Talmud Torah Monte Sinai. Y recuerda, es tu mejor opción. Los saludamos con un cordial shalom. ¿Vas? Va, ahora. Ya, mira. Espérate, no es que me diga el oficial. Ya, No ha dicho. 7 y 8. Ustedes nos van diciendo cuando empezamos a mover la cabeza, oficial. Ahora ya. Dale. Ahora una toma, ya. Más para atrás. Cámara lenta. ¿No cómo? No, Cuando otra baja, vez. es como si hicieras cuando el pie va a bajar y otro se recorre. Ok. Ya, tira un giro. Claro. Michael.
Israel.